שלום, שמי מיכל. אנחנו 9 ילדים. יש לנו 2 אחים נשואים, השאר בבית. אנחנו כרגע יושבים 7 על אמא שלי, שסבלה במשך 1.5 שנים, עברנו תקופות איתה. היינו ערות איתה בלילות הכל, טיפולים במשך 1.5 שנים. ולפני 4 שנים אבא שלי נפטר פתאום מהתקף לב. מהרגע שהיא חלתה במחלה היא לא עבדה. וממש המצב בבית היה פה מהיד לפה. באמת אם תוכלו לעזור לנו, כדי שנמשיך באמת את הדרך שההורים שלי רצו, שנהיה שמחים, מאוחדים. בעזרת השם, שהשם יברך כל אחד ואחד במה שהוא צריך. תודה רבה.